סוגרים את הברירה, עושים ערבית, עולים. מה ערבית? תחיל? מה אני אעשה? אני ערבית במניין? כן? לך על זה, מה? תגיד לי, זה קשה להיות דתי בלהקה שכזו? להפך. להקה כזאת שכולם חילונים. להפך, כולם יהודים, אין דבר כזה דתי וחילוני. יש רק דתי, יש רק יהודי. חילוני זה מלשון חול. אין מצב שיהודי הוא חול. יהודי הוא קודש. יכול להיות יהודי מעולה בכל דרך שתבחר, בכל להקה שתבחר, בכל מקצוע שתבחר. פשוט זה מוציא ממך את המיטב שאתה יכול. אדוני יושיע מלך בינינו ביום קוראנו. אני יצאתי מהדרך בגיל 13, הייתי ילד בן 13, שלא באמת האמין. נכון, גדלתי במשפחה דתית וזה, אבל כשהייתי שואל שאלות, למה צריך לשמור שבת? ככה כתוב. אוקיי, אז למה צריך לשמור כשרות? אלוקים אמר. ואז הגיע ספר שנקרא מדע ותורה. אני מסתכל, רואה הוכחות מדעיות שהתורה שלנו היא אמת לאמיתה, שלא בן אדם כתב אותה, שזה כתב בידי שמיים, כי רק מי שברא את העולם יכול לכתוב את העובדות המדעיות האלה. סיבב אותי 180 מעלות, אמרתי, אוקיי, זאת אמת. מה זה? איך הגעתי לאילת בכלל? גם התחלתי לשמור שבת. וגם הייתי עובד במועדונים פה בתל אביב, ומודיע להם פתאום לא עובד בשבת. מה זה לא עובד בשבת? לא עובד בשבת. מריבות, טוב, לא עובד בשבת, אל תעבוד בשבת, לא עובד בשבת. ואז החלטתי שאני עובר לאילת. הקדוש ברוך הוא רצה להזיז איתי ממקום למקום, ובאמת באילת נפתח כל הקריירה, שם הכרתי את הלהקה. 9 שנים אנחנו ביחד, הם ראו את כל התהליך מההתחלה עד הסוף. אז הם חוו איתי את כל הדרך. יאללה חבר'ה, בואו, כולם. כל אשר יצרת אדם וחוכמה, וברא בו נקבים חלולים גלוי בידו לפני כיסא כבודיך, כי אם יסתם אחד מהם או יפתח אחד מהם, אי אפשר להתקיים אפילו שעה אחת. ברוך אתה אדוני רופא כל בשר ומפליא לעשות. מה קורה? היינו בסמינר חנוכה שנה שעברה. באים לחזור לכיוון תל אביב, ואני אומר לצאת, מה אני אעשה? איך אתה חוזר עכשיו לעולם? איך? אחרי 3 ימים כאלה, איך אני חוזר לעולם? זה היה יום חמישי, אמרתי, טוב, אני עובר לישיבה. עוזב את העבודה, עוזב הכל, אני עכשיו עוזב את הלהקה. כמה אפשר לכתוב על? אני אוהב אותך, והקירות לבנים, ובודד לי בלעדייך, ודי, מספיק. מתי תבואי? שירו אתם, כמובן! תבואי עכשיו! אני לא יכול להמשיך גם ברמה הזאת, שזה כבר באמת הגיע כבר למצב של... נכון שתמיד היה כבוד הדדי, והם מאוד מאוד כיבדו אותי, ולהופעות בשבת, ושחר, אם בהתחלה הוא היה מוריד חולצות, ומוריד חולצה, אז הוא הפסיק גם עם זה. אמא שלי אמרה לי, תשים חולצה, יש מזגן, שלא תתקרב. באמת, מהצד הזה, הכי כבוד. אבל אני גם הגעתי למצב שכבר לבוש כמו דוס, וזקן, וכובע וזה. ובכל זאת עדיין הופעה מעורבת. הופעת רוק, אנרגטית, של אנשים רוקדים. חלק מהעניין שלה לעזוב את הלהקה זה בשביל המטרה שכל ההופעה תהיה לשם שמיים. מתחילתה ועד סופה, לא רק חלקים, לא רק מה שהכל נהיה בדברו. עכשיו, אני לא יכול לקפות את הדעות שלי על התבלינים. כאילו, כמה שהם באו לקראתי וכמה שהם כיבדו את הדעות שלי והכל, אבל עדיין, אני לא יכול לעשות מופע יהדות. תודה שבאתם, עשיתם לנו את השבוע, את החיים, אני לא יודע. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה מדברו.
אני מבחינתי לוקח את הרוק ואת הרוק'נ'רול למקום של קדוש ברוך הוא. קדוש ברוך הוא כולל בתוכו הכל, כולל רוק'נ'רול. זה מציעים מן הדברים שלא הכרנו. מזל טוב לצאת הסינגל. יש לחיים. תגיד, גלגלצ הפלצנים, מה? הורידו, צפו פעמיים והורידו פעם אחת. גם גלי צה"ל. זה סימן טוב, ויש לי מישהו מבפנים שייתן לי מידע. זיכרונות על הכביש מאירים לי. זה קטע להוציא סינגל חדש. לא יאומן, לעשות הכל לבד, זה לא פשוט. בחלון הזדמנות חדשה. כל הפקה, מעל לפתח. קוראת לי לבוא. פתחתי בעצם חברת הפקות. אם תעלה רועי לוי, עליך כל מיני. עד אליך. למה לא עד אלייך? רציתי עד אלייך, אבל השמעתי את זה לרבנים שלי בישיבה, אמרו לי שנראה רק את המילים לעד אליך. זה עד אלייך. הקדוש ברוך הוא מתערב לך בכל החיים, ובטח שבאמנות. בטח שזה מתערב באמנות. אבל בסדר, מה הבעיה בזה? להפך, זה רק מעמיק את האמנות שלך למקום יותר אמיתי. טוב לי מאוד. הוא יוצא לקחת את התבלינים שחזר בתשובה. גדול. אנחנו עומדים לנגן בחתונה של רועי בקרוב. בעזרת השם, ולסינגל הבא בעזרת השם. רפי ואני הבטחנו לרועי להרביץ מופע של שנינו בטייץ ורוד. עם ריקוד, קוראים את הקהל. סקור זה מתועד, סקור. אליך, מסתבר